מודל זכיינות מהפכני עם טכנולוגיה שעובדת בשבילך. TAN & Co, המקום שבו יופי פוגש טכנולוגיה וחדשנות. תא התזה אוטומטי בטכנולוגיה מתקדמת עם כניסות 100% טבעיות ואורגניות. הגיע הזמן שיזוף הנחשב, אפס סיכונים. סורקים ברקוד ונרשמים לשירות. ומערכת זיהוי הפנים עושה את הקסם. הכרטיסייה מסומנת והדלת נפתחת. חוויה מהפכנית לצד שיטות השיזוף המסורתיות ולא כוח אדם באוטומציה מלאה, כולל רכישת ברונזרים ברכישה עצמית מהמותגים המובילים בעולם. מודל זכיינות ורסטילי מותאם בצורה מושלמת לכל נישה בתעשיית היופי. מינימום תפעול, מקסימום רווח, הכשרה מלאה, ליווי צמוד ושירות לקוחות 24/7 בכל שפה. רוצים להצטרף לדור הבא של תעשיית היופי? זה הזמן. הצטרפו ל-TAN & Co, הטרנד של המחר. TAN & Co